ומצטרף אלינו השר איתמר בן גביר, השר לביטחון לאומי. איתמר, שלום. שלום, שלום, צהריים טובים, בועז. צהריים טובים. הזהרת מפיגועים כאן, הזהרת מערבים כאן, גם בתוך ירושלים, ולא רק שבאים מבחוץ, והנה זה תפס אותנו. אני מוצא את עצמי לצערי יותר מדי פעמים צודק, די השקוף וברור שהמתווה הזה נותן לאויבים שלנו איזשהו אפשרות לשאוף חמצן, לארגן את הכוחות מחדש. יש גם עוד בעיות במתווה הזה, כמו שאמרתי לא פעם ולא פעמיים, העניין של שלא מחזירים באמת את כל החטופים, שזה בעיניי נורא והיום, העניין של היעדר לגיטימציה עולמית, אבל זה לא מה שחשוב. מה שחשוב עכשיו זה להפיק לקחים ולהתקדם קדימה, עם הפנים קדימה. אנשי חמאס הם אלה שביצעו את הפיגוע הזה, ואסור לנו לאפשר לחמאס לדבר בשני קולות, אסור לנו לאפשר להם לתת את הדבר הזה. הם מדברים בקול אחד של הפסקת אש, בקול שני הם עושים פיגועים. את החמאס מורידים לברכיים, עם החמאס נלחמים, את החמאס מכניעים ומכריעים, וזו השאיפה שלי. מעבר לכך שאמרתי גם היום במקום הפיגוע, ששוב מסתבר שהמדיניות הזאת, בועז, של חלוקת נשקים, של הקמת כיתות כוננות, של לתת נשק כאן ונשק כאן, גם הרובי שר שאנחנו נותנים, פתחנו למעלה 800 כיתות כוננות, חילקתי יותר מ-10,000 נשקים. כמו גם האישורים הפרטיים לנשק, יש היום איזה דיון בלשכת היועמ"שית על המדיניות שלי. כן, אני גאה במדיניות הזאת. אני חושב שהמדיניות הזאת מצילה חיים, ואני להפך רוצה עוד ועוד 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 לאפשר לאנשים להתחמש, זה מציל חיים. כן, וצריך לומר שהמונים מתחמשים, אנחנו רואים את זה באמת בשטח, פשוט מציל חיים, וזה חשוב העניין הזה. אני רוצה לשאול אותך, לפני שנה בערך, אולי פחות משנה, אתה דרשת ואפילו התכוננת לזה, כבר יצאת כמעט לפעולה של הריסת מבנים ערבים בלתי חוקיים בירושלים, ואז ראש הממשלה עצר אותך. זה לא חלק מהריבונות, זה לא חלק מהכוח הזה. הרי לתפיסתי היינו צריכים כבר לפני כמה שעות לפרק את כל המבנים הבלתי חוקיים בצור בחר. לא עצרו אותי רק בסיפור הזה, בועז. כמו שאתה יודע, עצרו אותי בהרבה דברים. חלוקת הנשקים, אני רציתי להתחיל אותה הרבה לפני, והיה מי ש... המשמר הלאומי. ניסה לשים מקלות בגלגלים. המשמר הלאומי, שאיך אמרו הפלנגות של בן גביר. אגב, לפי המשמר הזה, אם התוכניות היו יצאות לפועל, בשישי לעשירי, שביעי לעשירי, היו לנו 1,000 לוחמים עם כלי נשק ארוכים בדרום. תבין, זה, גם אם זה לא היה עוצר לגמרי את האסון, אין ספק שזה היה מוריד את ממדי האסון למספרים אחרים לגמרי. העניין של בתי הסוהר, כמו שאתה בטח זוכר, התפיסה שלי החד משמעית שצריך לעשות שם סדר. איך הם קראו לי, בוא, שר הפיתות, שר הפיתות. היום כולם מאמצים את המדיניות הזאת. אבל אני אומר, הגדול גדול זה גם עניין הקונספציה. ועל זה אני גם צועק עכשיו. בואו נפסיק עם הקונספציה הזאת, בואו נפסיק עם התפיסה של אם יהיה שקט, אז יהיה לנו יותר טוב. אם לא נהרוס בתים, הנה מה שאמרת עכשיו במזרח ירושלים, אז יהיה לנו שקט יותר. אם לא נפציץ בעזה, אז החמאס לא יתעסק איתנו. אם נכניס פועלים מיהודה ושומרון, אז אנחנו נשחרר ונטי... זה דברים שלא הוכיחו את עצמם. אגב, עשינו מבצעים במזרח ירושלים, כשאפשרו לי לעשות מבצעים, זה הוסיף להרתעה, זה הוסיף לכוח. היה לנו רמדאן, אם אתה זוכר, בועז, אחד השקטים. אחד השקטים באמת. ואני חושב שבסופו של דבר, אם אנחנו כמדינה נבין שיש כאן אויבים, אם אנחנו כמדינה נבין שצריך להתמודד איתם כמו שמתמודדים במזרח התיכון, לא בשוודיה או נורווגיה, אם אנחנו, ייפול לנו הסימון, צריך לשנות את הקונספציה, המציאות תראה שונה. כן, אבל איך בדיוק ייפול לנו הסימון אם נותנים לחיילים שלנו, הקרביים, ציוד חדש ללחימה, מברשת ופח צבע, בעזה למחוק טובות? איך אפשר ככה, איך נופל ככה למישהו הסימון, השר בן גביר? נורא והיום, בו. אז אני הוצאתי הבוקר מכתב לשר גלנט, אמרתי לו, זה שאתם שולחים חיילים להתעסק בזה, זו מעבר לסכנת חיים לחיילים, למה הם צריכים לסכן את עצמם בכלל? שאלה המרכזית היא, מדינת ישראל מכוונת להמשך מלחמה,
וצעד כזה לא מעיד על זה שרוצים להילחם. צעד כזה אומר, אתה מכשיר את החיילים שלך לדברים אחרים. אני אמרתי את זה, אני אומר את זה בצורה הכי פשוטה. אם לא תהיה מלחמה, תפורק הממשלה. אנחנו לא מתכוונים כעוצמה יהודית להישאר בממשלה שלא תיתן כאן מלחמה. שמעתי את ראש ממשלה, אגב, הייתי איתו אתמול בביקור בסדרות. צריך להגיד את זה, אמר לי, הבטיח לי כמה וכמה פעמים, נמשיך במלחמה, אני מבטיח לך, אנחנו ממשיכים במלחמה, והמלחמה גם צריכה להיות בעצימות גבוהה, לא לחזור למלחמה רק כדי להגיד, הנה אנחנו נלחמים, אלא להילחם בעצימות גבוהה, להכניע, להכריע, ולהוריד את חמאס על הברכיים. כשלחמאס כואב, יש לנו יותר יכולת לקבל מהם חטופים, כשלחמאס כואב, יש יותר ביטחון במדינת ישראל, כשלחמאס כואב, אנחנו יכולים להצליח לנצח את, את מה שהיה לנו, את האסון הנורא הזה. כשאתה אומר להוריד אותם על הברכיים, זה אומר מה? לחסל את חמאס לחלוטין? לחסל את כל הנשק שלהם? היום שאחרי מה? לקבוע שאם איזה מסעית רואים אותה זזה, אז היא חוטפת מיד טיל? גם לא במלחמה? מדיניות חייבת להיות חד משמעית. קודם כל, לחסל עד אחרון פעילי החמאס. לא רק מחטים ומפקדי גדודים ומנהיגים, לחסל עד אחרון פעילי החמאס. אגב, כל הזמן אומרים מעורבים ובלתי מעורבים, רק שיהיה לנו ברור מי זה הלא מעורבים ומי זה המעורבים. כי מבחינתי אותו זקן, שאנחנו רואים אותו רץ עם המקל שלו, לעשות ביזה שם, הוא מעורב. מבחינתי אלה שמחלקים סוכריות הם מעורבים. ומבחינתי אלה שעמדו בכל הטקסי שחרורים האלה, כשרואים את החטופים שלנו עומדים שם ומובלים שם והם קוראים להם קריאות ויורקים עליהם ובועטים בהם ומנסים לפגוע בהם וצועקים צעקות, הם מעורבים. דמם צריך להיות בראשם, אנחנו צריכים לחסל גם אותם. זה דבר ראשון. הדבר השני, זה גם צריך לומר את האמת, לכבוש, לשחרר, להיות בשטח ולא לחזור אחורה. בועז, זה גם מוסרי, זה גם הלכתי, זה גם היסטורי. האויב שלנו מבין על ידי נחבה ונחסה, רק כשאנחנו לקחנו מהם שטח, אז הם הבינו, זה היה מבחינתם אסון, ואנחנו צריכים לקחת מהם את השטח גם ב-48. כשלקחנו, שחררנו בעצם את השטחים שלנו, רק אז הם זכרו את זה, שרבו את זה בתודעה כהפסד שלהם, וכך צריך להיות גם הפעם, שיצרבו בתודעה. וזה עושים על ידי לקיחת שטח, מעבר לדיון המאוד מאוד פשוט וברור. כדי שיחזרו אנשים לבארי, כדי שיחזרו אנשים לאלומים, לנירוז, צריך שיהיה נוכחות שלנו ברחבי רצועת עזה. כן, אני רוצה לסיום לשאול אותך, השר איתמר בן גביר. לפני המלחמה היו לך לא מעט קשיים, עשו לך לא מעט קשיים, גורמים שונים, אבל גם היועמ"שית. כרגע במלחמה יותר קל מול הייעוץ המשפטי? אני אומר שני דברים. א', עד היום אני כן מרגיש שכן יש הבנה, נפל האסימון. אני כן רוצה להגיד שיש היום דיון במשרד המשפטים שהיועמ"שית מובילה על המדיניות שלי בקשר לנשק. היה אתמול דיון בכנסת, זה לא סוד, ניסו כל מיני חברי כנסת לגזור קופון ותקפו אותי. ואני אמרתי אתמול למרב בן ארי, אני אומר את זה גם לך עכשיו, ואני הסתכלתי עליהם ואמרתי להם, חבר'ה, זה באמת לא ימין או שמאל, דתיים או חילונים. אגב, כיתות כוננות הקמתי בכל מקום. בלוד ורמלה ובר שבע וכפר סבא ורעננה וכפר שמריהו וקסריה. בכל מקום אנחנו מקימים כיתות כוננות. נשק זה מציל חיים, זה לא עניין של שמאל וימין ודתיים וחילונים. זה עניין שהנשק יכול להציל חיים של אנשים. אני מאוד מקווה, אני גם די ברור לי שהדיון היום אצל היועמ"שית יהיה ברור שם. העניין הזה של לא לשבת באיזשהו מגדל שן, להיות מחוברים למציאות הישראלית. אגב, יש יותר מ-260 אלף בקשות לנשק. זה משהו שכל העשר שנים האחרונות ביחד לא הגיעו למספר כזה. אני הקלתי בקריטריונים, אני עומד מאחורי זה.
יש לנו עבודה קשה כאן מאוד מאוד במשרד, שוב, יש מי שמנסה לתקוע מקלות בגלגלים, אבל אני מקווה להגדיל ולהגדיל ולהגדיל את האגף, כדי שיהיה לנו הרבה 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 אפשרויות לתת לכל מי שרוצה נשק לשאת נשק, ואני מקווה שלא יעצרו אותי בזה. כן. כי מספיק פעמים עצרו אותי. ומספיק פעמים, גם במשמר הלאומי, וגם בבתי הסוהר, אמרו לי לא, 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 והיום כולם מבינים שזה היה לא נכון. אני מקווה שלפחות בעניין של הנשק, להמשיך עד הסוף ולאפשר לי לחמש את עם ישראל. זה מציל חיים. השר לביטחון לאומי, איתמר בן גביר. תודה רבה על הדברים האלה. שיהיו בשורות טובות, בעזרת השם. אמן, בועז. תודה.